קודמת בחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. הרמב״ם מפרש, מה פירוש של עד חטאו קודמת לחוכמתו? אומר הרמב״ם, עד חטאו הכוונה פה המידות הטובות. אדם שתיקן את המידות שלו ובא ללמוד תורה כעת, אז התורה מתקיימת לידו. כי גם כשלומד תורה, הוא מתחבר עם התורה, לומד, מתחבר עם החוכמה, מוסיף אהבה לתורה, מוסיף חשק לתורה, כי המידות שלו כבר מתוקנות. אבל אדם שהמידות שלו לא מתוקנות, ורוצה להתחיל ללמוד תורה באופן הזה, אז המידות שלו כמו מפרידות בינו ובין התורה. אם תיקח למשל את התאווה, כל רגע רוצה לאכול, כל רגע רוצה לשתות, כל רגע יש לו תעסוקות אחרות, לא יכול לעסוק בתורה. כשתעסק בתורה צריך להתמסר. צריך לעסוק בתורה ברציפות. כמו שרבה אמר לשם התלמידים, למה את רצו את תורת הגיהנם? מי שעושה את תורתו כרעים כרעים, אז זה ראש גיהנם. גם בעולם הזה הוא פרש מכל תאווה העולם, וגם בעולם הבא לא יקבל שכר, למה כי כל התורה שלו כרעים כרעים? אלא שאדם לומד תורה צריך ללמוד אותה ברצף, בהתמדה, בלי הפסקה. ובשביל זה צריך לתקן את המידות. צריך להתרחק מן התאוות, מן המותרות, צריך להתרחק מן הכעס, מן הגאווה. אדם שיש בו גאווה, התורה לא מתקיימת בידו. אז נמצא שהגאווה לפעמים מפרידה ממנו, מפרידה בינו ובין התורה. הוא צריך עכשיו להתעסק בכבוד עצמו, באיזה עניינים שתלויים בכבודו, במעמדו, בכל שעסוק בתורה. וכשהוא קשור בעיני העולם הזה יותר מדי, אז הוא עסוק בעיני העולם הזה, וכל עסוק בתורה, עוסק בעיני העולם הזה, בעיני העולם. הוא עוזב חיי העולם ועוסק בחיי השעה. וכן, אז זה הדרך, כל המידות האחרות, שאם אדם לא מתקן אותן ובא לעסוק בתורה, נמצאים המידות האלה כמו חיץ שמפרידים בינו ובין התורה. ולכן צריך שיקדם מיראת חטאו לחוכמתו, כמו שהדבר, שיתקן את מידותיו קודם כל. קודם כל, שיעבוד על המידות הרעות האלה, ויעביר אותם, ואחר כך יבוא לעסוק בתורה, ואז כבר נכנס בלב טהור, להתעסק בתורה, התורה מתחברת בו, הוא מתחבר עם התורה, זוכה שהתורה תשכון בקרבו, זוכה לגדול בתורה. רש"י מפרש את המשנה הזאת. כל שיראת חטאו קודם לחוכמתו, שמתרחק מן האיסור ומן החטא. כי כשאדם לומד ומקיים את מה שלומד, אז על זה נאמר גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, זה קיום החוכמה. אבל אדם שלומד ולא מקיים את מה שלומד, יותר טוב היה שלא היה לומד. כי כשלא למד, עוד היה שוגג. כעת שלמד ולא עושה, אז הוא מזיד. וגם אין חוכמתו מתקיימת. משל משלו חכמים, הלומד ואינו מקיים, דומה למי שזורע ואינו קוצר, ודומה לאישה שיולדת ומקברת את ילדיה וילדותיה. היא יולדת, אבל היא מקברת אותה. גם זה, הוא לומד, אבל הוא לא מקיים. כשבא לקיים את המעשה, הלימוד זה כמו ההיריון והלידה. תקיים את הבלד הזה עכשיו, תעשה אותו הלכה למעשה, לא, קובר אותו. שמה ילדת? שמה ריתה וילדת? כל המעמל הגדול הזה, כל התורח הגדול של הלימוד, הכל ההבל ולאות רוח. על זה אמרו חכמים, על הפסוק, יש פסוק בגמרא מביאה אותו, והיה אמונת קריתך, חוסן ישועות חוכמה ודעת, יראת השם מאוצרו. פירוש הפסוק הזה, חז"ל דורשים אותו על שישה סדרי משנה, והיה אמונת קריתך, אמונה זה סדר זרעים, כי זרעים פירושו אדם זורע ונותן אמון בהשם יתברך שיוריד לו גשם. תולד מבטחו באשר מדברך. לכן סדר זרעים ששם נלמדים כל ההלכות שקשורים למצוות הצילות בארץ, למצוות שקשורות לזריעה, לחמישה, כמו מסכת פאה, מסכת כלאיים, מסכת תרומות, מסכת מעשרות, מעשר שני, מעשר עני וכו' וכו'. כל המסכתות האלה, וגם מסכת ברכות, שכל המסכת הזאת היא כולה ענייני התפילה וענייני הברכות. שזה כל זה תלוי באמונת השם, אתה מברך להשם, כי מאמין בהשם, מתפנה להשם, מאמין בהשם. לכן סדר זרעים נקרא סדר אמונה. והיה אמונת עיתך. עיתך זה סדר מועד, ששם הסדר מועד נלמדים כל ההלכות שתלויים במועדים בזמנים. בכלל זה שבת, גם השבת היא מועד, היא באה כל יום שביעים בשבוע. לכן מסכת ערובין שקשורה לשבת, אחר כך יש מסכת פסחים, מסכת שקלים, מסכת יומה, מסכת סוכה, ראש השנה וכו'. כל המסכתות האלה הן מסכתות שדנות והן מדברות בענייני המועדים, ולכן סדר מועד נקרא עיתך. עיתך מלשון עת וזמן, גם מועד פירושו זמן. חוסן זה סדר נשים, שהאישה היא החוסן של האדם, כמו שכתוב בפסוק, נקבה תסובב גבר,
הכוונה שהאישה היא כמו חומה, הוא מגן לאדם, גם מצילה אותו מן החטא, גם הברכה של האדם תלויה בה, כמו שהגמרא אומרת, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה, בלא שמחה, בלא ברכה, אז זה נקרא חוסן. ישועות זה סדר נזיקין. סדר נזיקין, שזה דן בכל העניינים שקשורים בין אדם לחברו. אם זה עבדה ומציאה, ואם זה ענייני נזיקין שאחד נזיק את חברו, אם זה ארבעה עבוד נזיקין שמתחילים בעובה כמה, כצד הרגל, אחר כך שור שנגח וכו' וכו'. וכן במסכת בבא בתרא, ששם דנים ענייני שכנים וענייני שותפים וענייני נחלות, כל זה קשור בסדר נזיקין שנקרא ישועות. שאדם שהוא יודע את ההלכות האלה, אז הוא גם כן, אם יש לו ישועה, שיודע גם איך להציל את עצמו, וגם איך להיזהר שלא לפגוע בחברו. חוסן, ישועות, חוכמה ודעת. חוכמת ודעת, מה זה? סדר קודשים וסדר טהרות. סדר קודשים נקרא חוכמה, וסדר טהרות נקרא דעת, ושומרים בהיפוך. אז אם כן, זה נקרא שמו שישה סדרי משנה, שזה כל התורה כולה. תורה שבעל פה מחולקת לשישה החלקים האלו. קודשים, תעסק בכל עיני הקורבנות, בכל עיני בית המקדש. וטהרות, תעסק את הסדר הזה בכל עיני טומאה וטהרה. כל זה הלכות שקשורות לחיטה למשיחה, כשאבוא מלך המשיח, יבנה בית המקדש, מסתרב לעסוק הרבה בסדר קודשים וטהרות, לדעת כל ההלכות של הקורבנות, לדעת כל ההלכות שקשורות לטהרה, איזה כלים מקבלים טומאה, איזה כלים לא מקבלים טומאה, וכן זה הדרך. עד מסכת עוקצין, שגם כן מדברת על הפירות ושומרי הפירות וכו'. כל זה, דיני הטומאה והטהרה שנידונים שם במסכת, ואפשר אז במסכתות, כל זה נקרא שמות סדות טהרות. אז כשאדם למד את כל השישה סדרים האלה, אז יש לו כבר את כל התורה כולה. ואף על פי כן כתוב בפסוק, יראת השם היא אוצרו. אם יש לו יראת השם, אז יש אוצר שבו אפשר לשים את התורה להכיל אותה. זה כמו אדם שיש לו הרבה יהלומים, אבל אין אפילו להכיל אותם. ישים אותם בכל מקום, והם עבדים, והם נגנבים, והם נפסבו נפסד. ככה האדם הזה שלמד הרבה תורה, הוא למד את כל השישה סדרי משנה, אבל אין לו יראת חטא. אין יראתו קודמת לחוכמתו, אז דומה למי שיש לו אוצר, יש לו דברים יקרי הערך, חשובים, ואין לו אוצר, פירוש, אין לו כספת, אין לו מקום שמור כדי לאחסן את כל החפצי הערך שלו. נמצא שהוא מפסיד אותם. ככה זה האדם הזה שלמד תורה ואין לו יראת שמיים, הוא מפסיד את התורה שלמד. לכן המשנה אומרת, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכאן המשל הוא יראתו קודמת. הלשון הוא יראתו קודמת לחוכמתו. זאת אומרת שלפני שהאדם עוסק בתורה, צריך להכניס יראת שמיים בלימוד. שאז כל הלימוד שלו הוא כבר לימוד שבא לשם שמיים, שבא לשם ידיעת התורה, שרוצה לעשות רצון השם יתברך. אז למה? כי נכנס יראת שמיים בלימוד. אבל אם הוא לומד בשביל להתגדל, או לומד בשביל לקנטר, חס ושלום, השם ישמור, אז זה כתוב הרב שלהם, מה לא שלו, כנראה המחה של יתו על פנה, זה שלו ולקנטר. אז לכן, זה אין יראת חטאו קודמת לחוכמתו. לפני שהתחיל ללמוד, לא הכניס יראת שמיים בליבו. אז זה אומרים בשם הקוצקר, שהסביר את הגמרא שאומרת, אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים, ושונה פרקו 101 פעמים. ההבדל ביניהם, כתוב בפסוק, שאתם ראיתם בין עובד אלוקים לאשר לא עבד אותו. אז שם כתוב שיש צדיק שהוא עובד אלוקים ויש צדיק שהוא לא עובד אלוקים. איך יכול להיות? צדיק והוא לא עובד, איך יכול להיות? זאת אומרת הגמרא שיש הבדל בין אדם שלמד 100 פעמים, שונה פרקו 100 פעמים, לזה ששונה פרקו 101 פעמים. אז זה רק פעם אחת הבדל, אבל ההבדל ביניהם, שזה נקרא עובד אלוקים, וזה נקרא לא עובד אלוקים. אז הקוצקר מסביר מה הפירוש, למה בפעם הזאת, מה זה בשביל אחד, אלא אומר, לא הפעם מדברים עליה, אלא אומר, שונה פרקו 101 עימו. מי זה אחד? יחידו של עולם. הקדוש ברוך הוא שהוא אחד יחיד ומיוחד, יצא מול העיניים שלו. הוא שונה פרקו 100 פעמים, אבל הקדוש ברוך הוא מול העיניים שלו. יש לו יראת חטא, הוא ירא השם. הוא לומד תורה ורואה שהשכינה נמצאת במולו. אז זה נקרא עובד אלוקים.
אבל אדם שלומד תורה ואין הקדוש ברוך הוא נמצא למול עיניו, זה נקרא אשר לא עבדו. לומד, אבל לא, אין בו יראת חטא, אין בו יראת שמיים. אז זה שהמשנה כאן מלמדת אותנו, שאדם שהוא לומד תורה ויראתו קודמת לחוכמתו, אז חוכמתו מתקיימת. יראתו שנזכה ליראת חטא, ליראת התורה, יזכה לך, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.